בסרטון הזה אני הולך להראות לכם איך אנחנו מתממשקים למצלמת הרכב בלקוויו. אז מה שאנחנו צריכים זה כרטיסים, כרטיס זיכרון ואת הסיכה שמגיעה עם המצלמה של הפתיחה של הסים. אז כמו שניתן לראות, יש לנו פה כפתור בשם לוק. אוקיי? אנחנו לוחצים עליו, שולפים את המחזיק של המצלמה, אוקיי? ואז לוקחים את הסיכה, כמו שניתן לראות, כמו שיש את זה בטלפונים, לוקחים את הסיכה, מכניסים אותה עד שאנחנו שומעים קליק, ומוציאים את זה, מוציאים את הסלוט של הכרטיס זיכרון, של הכרטיסים, סליחה. במקרה הזה צריך את הסים הקטן יותר. אוקיי? ניקח את הסים ומכניס אותו. אוקיי? תשאיר לנו פה. הכנסנו את הסים, ואנחנו עכשיו נרצה להכניס את הכרטיס זיכרון. יש לנו פה פתח. אנחנו פה נכניס, יש לנו פה גם סימן איך להכניס את זה. עם קליק כזה, וקצת דוחפים עם הציפורן, שמענו את הקליק, ונכנס. פה זה החיבור של המצלמה האחורית, חיבור של ה-DC-in של החשמל, בלקוויו DR970X4K LTE. אנחנו אחר כך לוקחים את המחזיק, דוחפים פה, שומעים שנהיה קליק, וממשיכים בהתקנה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה להיכנס לאפליקציה וללחוץ על ה-Create Account. כמו שאתם רואים, יש לנו פה 3 אופציות. יש לנו את האופציה של הרישום לא על ידי אימייל, רישום שאנחנו שמים את האימייל שלנו. יש לנו את האופציה של אפל לבעלי טלפונים של אייפון, ויש לנו את האופציה של הג'ימייל. כל אחד יכול לבחור את מה שהוא רוצה, ובכך לרשום את המשתמש שלו. כאן אני מראה שאנחנו מתחברים, עושים שם משתמש, ויצרנו את השם משתמש של נתנאל פוזיילוב, שזה אני במקרה הזה, והתחברתי עם הסיסמה. פה אני מראה לכם את השם משתמש שלי, איך אני מתחבר, ואיך אני מחבר את המצלמה. אז ככה אני רואה את השם של המצלמה, יש פה את השם משתמש של המצלמה, כשהפעלתי את הבלוטוס, לוחץ על החיישן של המצלמה, צד שמאל, יש את החיישן זיהוי, מצלמה נרשמה, לוחץ Register and Connect, זה לחיבור, Seamless Pairing, כי אנחנו משתמשים עם סים, מחכים,
אוקיי, התחברנו. במקרה הזה יש לנו סים של פרטנר, אז הפרטנר זה APN של U-Internet. נשים Next על הכל ונרשמים. פה זה רושם לי את המצלמה. מחכה שמצלמה תתרענן ותתחבר לענן. לוקח כמה שניות.